כשאני שותה מים, אני מתחבר לטבע, ליקום, משהו גדול ממני. נועם 3 ננו מביא לכם את השקט של המים אליכם למטבח. בר מים חכם עם טכנולוגיית שבת למהדרין. חייגו עכשיו כוכבית 8310. נולה, שוב הגיעו הצאת לחיילה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיט שלי. תשמרי לי גם חתיכה? הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו לא צריך לפחד מרופא שיניים. אתם כבר יודעים, הציוד הכי מתקדם בעולם, הצוות המקצועי ביותר, וכל טיפולי השיניים הכי מתקדמים שיש, במקום אחד, בביקור אחד, בכולה, תור אחד. אין דברים כאלה. נכון, אין דברים כאלה. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999. מי זה הבייבי שכבש את הרשת? אתה. סנו מקסימה מציגה, הניחוח שכבש את הרשת. עכשיו גם בג'ל כביסה ומרכך בייבי בבקבוק אחד. מנקה ביעילות ומבשם בעוצמה לאורך זמן. היפואלרגני, נבדק דרמטולוגית ומתאים לתינוקות ובעלי עור רגיש. אין על מקסימה בייבי. מה הבעיה? קחו סנו. כשאני שותה מים, אני מתחבר לטבע, ליקום, משהו גדול ממני. נועם 3 ננו מביא לכם את השקט של המים אליכם למטבח. בר מים חכם עם טכנולוגיית שבת למהדרין. חייגו עכשיו כוכבית 8310. ברז השוקו חוזר, עם שוקו חופשי מראשון עד חמישי. טעם יוטבתה, לענות בעיניים עצומות. אמינח, להתעורר לאנרגיות חדשות. Back to school עם אמינח. מגוון עמדות נוער מ-3,590 שקלים. אמינח, להתעורר לאנרגיות חדשות. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר, ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה, עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. חגי תשרי הם חגיגה של מסורת, של משפחה, של שמחה גדולה ושל הטבות מיוחדות, כמו גריל גז, 4 מבערים פלוס קירת צד, רק ב-799 שקלים. עולם הקולנוע והחשמל. וואי, תמיד בפלאפון כדאי, אבל הפעם זה כבר יותר מדי. עכשיו בפלאפון, סדרת המתקפלים החדשה של סמסונג החל מ-1999 שקלים בעסקת טריידים משתלמת, וגם הטבות והנחות שוות לרוכשים. וואי. לפרטים חייגו או ייכנסו לאתר. פלאפון, לפני כולם. נולה, שוב הגיעו הצאת לחיילה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיט שלי. תשמרי לי גם חתיכה? הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב-8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. יש רגעים שבהם הלב של המדינה פועם חזק יותר.
יום הבחירות לכנסת הוא יום כזה. למפקחי טוהר הבחירות תפקיד חשוב בשמירה על טוהר הבחירות בתהליך ההצבעה ובספירת הקולות. תפקיד מאתגר עם אחריות לאומית ושכר מתגמל. אם אתם בני 21 ומעלה ויש לכם תחושת מחויבות להליך הדמוקרטי, הגישו מועמדות כבר היום. בתנאי שלא הייתם חברי מפלגה ולא השתתפתם בפעילות מטעם מפלגה ב3 השנים האחרונות. חפשו ברשת ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-26. שומרים על הקול שלך ושלך. היום היה ילד אחד שהלך למדבר יום. שם הוא פגש זברות, נשרים ואפילו אריות לבנים. נראה לי שזה מספיק להיום. אפשר עוד קצת. זה לא סיפור. בואו למדבר יום באר שבע, פארק חיות וחוויות. מי זה הבייבי שכבש את הרשת? אתה. סנו מקסימה מציגה, הניחוח שכבש את הרשת. עכשיו גם בג'ל כביסה ומרכך בייבי בבקבוק אחד. מנקה ביעילות ומבשם בעוצמה לאורך זמן. היפואלרגני, נבדק דרמטולוגית ומתאים לתינוקות ובעלי עור רגיש. אין על מקסימה בייבי. מה הבעיה? קחו סנו. החזרי המשכנתה קפצו? גם משכנתה כבדה יכולה להיות קלה יותר. אור משכנתאות נבחרת המומחים לתכנון פיננסי. חייגו כוכבית 5589. נו מאמו, תגידי וזהו, יש לך בן מועדף. נועם 3 ננו, בר מים מעוצב, חכם ושומר שבת. חייגו עכשיו כוכבית 8310. מה זה? הבאתי מזגן חדש, פמילי. מה, ככה נכנסת לאוטו לבד? בחרת לבד בלי להתייעץ איתי? אל תדאגי, זה ג'נטלמן. זה מפזר את הרוח ברכות. ברכות, אבקותי, תקשיב לי טוב, אני... למה לשלם יותר על אוויר? מזגני פמילי עם טכנולוגיה ג'נטל ווינד ו7 שנות אחריות. פמילי, פשוט לקנות מזגן. חכם. אז למה לפחד מרופא שיניים? דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. טיפול רפואי מקצועי בסטנדרט גבוה. צוות מסור ומיומן, ציוד חדשני ומתקדם. דוקטור אברבוך, חייגו 03-6555-999. מיטה זוגית ומזרן רק 1,099 שקלים בלבד. לישון ברמה אחרת. אולימפיה. מחפשים את החוויה של הקיץ? לוסיד דרים. עולם אימרסיבי חי. בלב יפו העתיקה. כרטיסים באתר הרשמי. לוסיד דרים. כשהטוב ביותר הופך לטוב יותר. קונים שואב שוטף טינקו ומקבלים 4 תמיסות ניקוי במתנה. טינקו רק מבואן רשמי יוניקו. ליאור מוצרי חשמל. בסניפים ובאתר. פורמייקה בירמן משווקת פורמייקה ננו פלוס, עמידה לסריטות וטביעות אצבעות. פורמייקה בירמן. כשטכנולוגיה ועיצוב נפגשים, נוצר בר המים המתקדם בעולם. מי בר טאץ' של צלול. התקדמו למי בר טאץ' של צלול. כוכבית 8525. רוצים להשקיע רגיל? מעדיפים להשקיע על פי ההלכה? אפשר להשקיע על פי ערכים בלי לוותר על פוטנציאל תשואה. אביב בית השקעות, הערכים שלכם, התוצאות שלנו. בריאות פלוס, שירותים רפואיים ללא הצהרת בריאות וללא הגבלת גיל. התקשרו עכשיו. אירופה נחתה בישראל. עד 50% הנחה על קולקציית אביב קיץ ברשת בננה. הקיץ הגיע, הזמן להרגיש קליל. טטי בטי, להשיג ברשתות הפארם והטבע המובילות. נמאס לכם מרטיבות בגג? איתו מוריס, מחזיר לכם את השקט לשנים ארוכות. פרויקט 001, מכשירים את דור העתיד של אנשי המודיעין. חפשו בגוגל 001. עסק באמזון על שמך. אנחנו מנהלים, אתה הבעלים. פרופיט זון. להיות בעל עסק מבלי לנהל עסק. חפשו אותנו בגוגל. חשפת בבית, סכנה למשפחה. רק בבריקסטון, תבע בחשפת מאובטחת עם ביטוח, ביטחון ושקט נפשי. תל אביב, ירושלים ובקרוב באר שבע. התקשרו, כוכבי 9936. אני רוצה להכיר לכם את האקדמית שאנן. מכללה שמשלבת 75 שנות ציונות ומוציאה מכאן מורים פטריוטים. אקדמית שאנן. חולמים על עסק בעולם היהלומים? קורס הגמולוגיה ותכשיטנות של GCL. מקצוע רווחי ויוקרתי תוך חודשיים בלבד. חייגו כוכבית 5645. הטרור החקלאי משתולל. העזרה שלכם היום תשנה את המחר של כולנו. מתנדבים לשמירה. היוקרה של טונינו למבורגיני טאואר בתומי. הבלעדיות של רודני נדל"ן.
מטבח שעובד צריך חזיתות דומיסיל, עם עמידות מוגברת לכתמים וסריטות. דומיסיל. גם אני התקנתי מערכת של סולארפילד, והיום היא מכניסה לי כ1,000 שקלים לחודש. תתחילו לייצר הכנסה מהגג שלכם. חייגו כוכבית 6327. גם בשדרות, לינדליס, חטיפת גנים הנמכר בישראל, המון שוקולד, עד 99 קלוריות. מעל 5,000 בתי כנסת כבר בחיים. שוהם, כיסאות פאר וארונות קודש המפארים את ההיכל בתכנון וייצור מיוחד. שוהם, חותם של קדושה ופאר. זויה. זויה, צניעות בסטייל, קולקציה חדשה בסניפים ובאתר. השתלות שיניים ושיקום הפה בירושלים. דוקטור סמל, כירורג מומחה פה ולסת. 02-572-3000. טופ סמייל. את האורחת שלנו אני לא בטוח שאני צריך להציג, כי בשבילנו בסנסיקה היא ממש שותפה לדרך, ואת ההמלצות שלה בדיגיטל קשה לפספס. טל שמש, מה שלומך? מעולה גיא, אחרי פתיח כזה אפשר לסיים. תגידי טל, איך הכל התחיל? לפני 1.5 שנה הציעו לי לשתף פעולה עם סנסיקה, והייתי סקפטית, לא הייתי מוכנה לפרסם עד שאני לא מתנסה. האמת היא שאהבתי את המכשיר מהמבט הראשון, תראה איזה חתיך. אחרי 1.5 חודש של התנסות הבנתי כמה שהוא מטורף ושווה כל שקל. מאז אני סנסיקה זה סיפור אהבה. מה את שומעת מהקהילה שלך? אני מקבלת כל הזמן הודעות מבנות בקהילה שלי שהמכשיר שינה להן את החיים, ואפילו את החיים של בני הזוג שלהן. גם הם לא צריכים לקבוע תורים למכון לייזר. דבר אחד או שניים שאת הכי אוהבת במכשיר? אני אוהבת שהמכשיר אלחוטי ונטען, יש לו פולסים ללא הגבלת שימוש. מה יש לך להגיד למי שעדיין חוששת? עם סנסיקה אין מה להפסיד, כי יש 60 ימי ניסיון. מי שלא מרוצה מקבל החזר כספי מלא. תודה רבה. ועכשיו גם אתם מוזמנים. חייגו כוכבית 6141. כן, 6141. מי שמתקשר עכשיו מקבל גם 40% הנחה על המחיר באתר. שולפים את הנייד ומחייגים. כוכבית 6141. 20 הראשונים שהתקשרו יקבלו גם 2 מתנות. חייגו כוכבית 6141. מחכים לכם. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר, ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה, עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. לפעמים חגים הם רק תירוץ לרהיט חדש. ספרי להם. שולחן אוכל נפתח ו6 כיסאות מוצבים רק ב7,490 שקלים. שומרת הזורם, סיפור אהבה ישראלי. איזה חתיך הוא וזורם. הכל אצלו בשפע, ושומר שבת. נועם 3 ננו, בר מים מעוצב, חכם ושומר שבת. חייגו עכשיו כוכבית 8310. עדי, מחכים לנו. ערב קריוקי? שום דבר לא יוציא אתכם מהקומפורט. מבצע קיץ באמריקן קומפורט. קורסה מעוצבת מתנה ברכישת סלון שבמבצע. סוויץ' טו קומפורט עם אמריקן קומפורט. נולה, שוב הגיעו הצטלח האלה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת עדי. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיט שלי. תשמרי לי גם חתיכה. הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו אלפי ישראלים כבר הפסיקו לפחד מרופא שיניים. ומה איתכם? כן, אתה. ואת. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999. מה זה? הבאתי מזגן חדש, פמילי. מה, ככה נכנסת לאוטו לבד? בחרת לבד בלי להתייעץ איתי? אל תדאגי, זה ג'נטלמן. זה מפזר את הרוח ברכות. ברכות, תפקותי, תקשיב לי טוב, אני...
בך. למה לשלם יותר על אוויר? מזגני פמילי עם טכנולוגיה ג'נטלווינד ו7 שנות אחריות. פמילי, פשוט לקנות מזגן. חכם. נקניקיה בלחמניה, אז שילמתי רק 5. חדש ביאלו, נקניקיית טירת צבי ב5 שקלים. אז לקחתי עוד נקניקיה. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. יש רגעים שבהם הלב של המדינה פועם חזק יותר. יום הבחירות לכנסת הוא יום כזה. מפקחי טוהר הבחירות תפקיד חשוב בשמירה על טוהר הבחירות בתהליך ההצבעה ובספירת הקולות. תפקיד מאתגר עם אחריות לאומית ושכר מתגמל. אם אתם בני 21 ומעלה ויש בכם תחושת מחויבות להליך הדמוקרטי, הגישו מועמדות כבר היום. בתנאי שלא הייתם חברי מפלגה ולא השתתפתם בפעילות מטעם מפלגה ב3 השנים האחרונות. חפשו ברשת ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-26. שומרים על הקול שלך ושל... מחפשים את החוויה של הקיץ? לוסיד דרים. עולם אימרסיבי חי. בלב יפו העתיקה. כרטיסים באתר הרשמי. לוסיד דרים. חשפת בבית? סכנה למשפחה. רק בבריקסטון תבע בחשפת מאובטחת עם ביטוח. ביטחון ושקט נפשי. תל אביב, ירושלים ובקרוב באר שבע. התקשרו, כוכבי 9936. נמאס לכם מרטיבות בגג? איתו מוריס. מחזיר לכם את השקט לשנים ארוכות. גם באשתאול, סלינדליס, חטיף הדגנים הנמכר בישראל, המון שוקולד, עד 99 קלוריות. מטבח שעובד צריך חזיתות ומגרות של דומיסיל, הפרזול שעושה את ההבדל. מיטה זוגית ומזרן רק 1,099 שקלים בלבד, לישון ברמה אחרת. אולימפיה. אירופה נחתה בישראל, בננה. חפשו אותנו בחנויות ובאתר. אני רוצה להכיר לכם את האקדמית שאנן, מכללה שמשלבת 75 שנות ציונות ומוציאה מכאן מורים פטריוטים. אקדמית שאנן. היוקרה של טונינו למבורגיני טאוור בתומי. הבלעדיות של רודני נדל"ן. כשהטוב ביותר הופך לטוב יותר. קונים שואב שוטף טינקו ומקבלים 4 תמיסות ניקוי במתנה. טינקו רק מבואן רשמי יוניקו. ליאור מוצרי חשמל. בסניפים ובאתר. כשטכנולוגיה ועיצוב נפגשים, נוצר בר המים המתקדם בעולם. מי בר תת של צלול. התקדמו למי בר תת של צלול. כוכבית 8525. שלום לכם, שמי ארז צדוק ואני מזמין אתכם להצטרף להצלחה. ואל תשכחו, הערכים שלכם, התוצאות עלינו. אביב בית השקעות, מוסיפים ערך לכסף. מעל 5,000 בתי כנסת כבר בחרו. שוהם, כיסאות פאר וארונות קודש המפארים את ההיכל בתכנון וייצור מיוחד. שוהם, חותם של קדושה ופאר. הקיץ הגיע, הזמן להרגיש קליל. טטי בטי, להשיג ברשתות הפארם והטבע המובילות. הטרור החקלאי משתולל. העזרה שלכם היום תשנה את המחר של כולנו. מתנדבים לשמירה. פרויקט 001. מכשירים את דור העתיד של אנשי המודיעין. חפשו בגוגל 001. חולמים על עסק בעולם היהלומים? קורס הגמולוגיה ותכשיטנות של GCL. מקצוע רווחי ויוקרתי תוך חודשיים בלבד. חייגו כוכבית 5645. השתלות שיניים ושיקום הפה בירושלים. דוקטור סמל. כירורג מומחה פה ולסת. 02-572-3000. טופ סמייל. עסק באמזון על שמך. אנחנו מנהלים, אתה הבעלים. פרופיט זון. להיות בעל עסק מבלי לנהל עסק. חפשו אותנו בגוגל. פורמייקה בירמן, משווקת פורמייקה ננו פלוס, עמידה לסריטות וטביעות אצבעות. פורמייקה בירמן, בריאות פלוס, שירותים רפואיים, משווק על ידי סוכני ביטוח. כוכבית 2923. גם אני התקנתי מערכת של סולר פילד, והיום היא מכניסה לי כ1,000 שקלים לחודש. תתחילו לייצר הכנסה מהגג שלכם. חייגו כוכבית 6327. זויה. זויה, צניעות בסטייל, קולקציה חדשה בסניפים ובאתר. לא עולה, שוב הגיעו הצטלח האלה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך?
אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיט שלי. תשמרי לי גם חתיכה? הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. נו מאמו, תגידי וזהו, יש לך בן מועדף. נועם 3 ננו, בר מים מעוצב, חכם ושומר שבת. חייגו עכשיו כוכבית 8310. מה זה שווה? שווה וחצי. עד 50% הנחה על מגוון ענק של מוצרים במבצעים מנצחים עד 50% הנחה. מחסני השוק, מנצחים בכל מחיר. מי זה הבייבי שכבש את הרשת? אתה. סנו מקסימה מציגה, הניחוח שכבש את הרשת. עכשיו גם בג'ל כביסה ומרכך בייבי בבקבוק אחד. מנקה ביעילות ומבשם בעוצמה לאורך זמן. היפואלרגני, נבדק דרמטולוגית ומתאים לתינוקות ובעלי עור רגיש. אין על מקסימה בייבי. מה הבעיה? קחו סנו. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר. ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה. עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. יש רגעים שבהם הלב של המדינה פועם חזק יותר. יום הבחירות לכנסת הוא יום כזה. למפקחי טוהר הבחירות תפקיד חשוב בשמירה על טוהר הבחירות בתהליך ההצבעה ובספירת הקולות. תפקיד מאתגר עם אחריות לאומית ושכר מתגמל. אם אתם בני 21 ומעלה ויש לכם תחושת מחויבות להליך הדמוקרטי, הגישו מועמדות כבר היום. בתנאי שלא הייתם חברי מפלגה ולא השתתפתם בפעילות מטעם מפלגה ב3 השנים האחרונות. חפשו ברשת ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-26. שומרים על הקול שלך ושלך. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו לא צריך לפחד מרופא שיניים. אתם כבר יודעים, הציוד הכי מתקדם בעולם, הצוות המקצועי ביותר, וכל טיפולי השיניים הכי מתקדמים שיש, במקום אחד, בביקור אחד, בכולה, תור אחד. אין דברים כאלה. נכון, אין דברים כאלה. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב-8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. חגי תשרי הם חגיגה של מסורת, של משפחה, של שמחה גדולה ושל הטבות מיוחדות. כמו גריל גז, 4 מבערים פלוס קירת צד, רק ב-799 שקלים. עולים הקולנוע והחשמל. עסק באמזון על שמך. אנחנו מנהלים, אתה הבעלים. פרופיט זון. להיות בעל עסק מבלי לנהל עסק. חפשו אותנו בגוגל. חולמים על עסק בעולם היהלומים? קורס הגמולוגיה ותכשיטנות של GCL. מקצוע רווחי ויוקרתי תוך חודשיים בלבד. חייגו כוכבית 5645. מיטה זוגית ומזרן רק 1,099 שקלים בלבד. לישון ברמה אחרת. אולימפיה. מטבח שעובד צריך חזיתות דומיסיל, עם עמידות מוגברת לכתמים וסריטות. דומיסיל. אירופה נחתה בישראל. עד 50% הנחה על קולקציית אביב קיץ ברשת בננה. בריאות פלוס, שירותים רפואיים ללא הצהרת בריאות וללא הגבלת גיל. התקשרו עכשיו. כשטכנולוגיה ועיצוב נפגשים, נוצר בר המים המתקדם בעולם. מי בר טאץ' של צלול. התקדמו למי בר טאץ' של צלול. כוכבית 8525. מחפשים ניהול פנסיוני חכם שמבין השקעות ויעבוד בשבילכם? אביב מאור, סוכנות לביטוח פנסיוני מקבוצת אביב בית השקעות, מעטפת פיננסית שלמה במקום אחד. היוקרה של טונינו למבורגיני טאוור בתומי. הבלעדיות של רודני נדל"ן. גם אני התקנתי מערכת של סולר פילד, והיום היא מכניסה לי כ1,000 שקלים לחודש. תתחילו לייצר הכנסה מהגג שלכם. חייגו כוכבית 6327. הקיץ הגיע, הזמן להרגיש קליל. טטי בטי, להשיג ברשתות הפארם והטבע המובילות. אני רוצה להכיר לכם את האקדמית שאנן, מכללה שמשלבת 75 שנות ציונות ומוציאה מכאן מורים פטריוטים. אקדמית שאנן. נמאס לכם מרטיבות בגג? איתו מוריס. מחזיר לכם את השקט לשנים ארוכות. מחפשים את החוויה של הקיץ? לוסיד דרים. עולם אימרסיבי חי. בלב יפו העתיקה. כרטיסים באתר הרשמי. לוסיד דרים. ספר בבית? סכנה למשפחה. רק בבריקסטון תבע בחשפת מאובטחת עם ביטוח. ביטחון ושקט נפשי. תל אביב, ירושלים ובקרוב באר שבע. התקשרו, כוכבי 9936. זויה.
סויה. צניעות בסטייל, קולקציה חדשה בסניפים ובאתר. גם בנהריה, סלינדליס, חטיפת גנים הנמכר בישראל. המון שוקולד, עד 99 קלוריות. מעל 5,000 בתי כנסת כבר בחרו. שוהם, כיסאות פאר וארונות קודש המפארים את ההיכל בתכנון וייצור מיוחד. שוהם, חותם של קדושה ופאר. כשהטוב ביותר הופך לטוב יותר. קונים שואב שוטף טינקור ומקבלים 4 תמיסות ניקוי במתנה. טינקור, רק מבואן רשמי יוניקו. ליאור מוצרי חשמל. בסניפים ובאתר. הטרור החקלאי משתולל. העזרה שלכם היום תשנה את המחר של כולנו. מתנדבים לשמירה. פורמייקה בירמן משווקת פורמייקה ננו פלוס. עמידה לסריטות וטביעות אצבעות. פורמייקה בירמן. השתלות שיניים ושיקום הפה בירושלים. דוקטור סמל. כירורג מומחה פה ולסת. 02-572-3000. טופ סמייל. פרויקט 001. מכשירים את דור העתיד של אנשי המודיעין. חפשו בגוגל 001. לא עולה. שוב הגיעו הצטלח האלה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיל שלי. תשמרי לי גם חתיכה? הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר. ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה. עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. החזרי המשכנתה קפצו? גם משכנתה כבדה יכולה להיות קלה יותר. אור משכנתאות נבחרת המומחים לתכנון פיננסי. חייגו כוכבית 5589. כשאני שותה מים, אני מתחבר לטבע, ליקום. זה משהו גדול ממני. נועם 3 ננו מביא לכם את השקט של המים אליכם למטבח. בר מים חכם עם טכנולוגיית שבת למהדרין. חייגו עכשיו כוכבית 8310. חגי תשרי הם חגיגה של מסורת, של משפחה, של שמחה גדולה ושל הטבות מיוחדות. כמו מקפיא 6 מגירות, רק ב-699 שקלים. עולם הקולנוע והחשמל. שלום, אני גיא צרפתי מחברת אינוקר. זה לא חדש שהמון אנשים סובלים מכאבים אורתופדיים, בעיקר בברכיים ובגב. אלו כאבים שפוגעים באיכות החיים ומפריעים לתפקוד היומיומי. אני תמיד אומר לסובלים מכאב, הדבר הכי גרוע הוא לקבל את המגבלה ולחיות עם הכאב. היום אני רוצה לספר לכם על טיפול חדשני בכאבי גב וברכיים אצלכם בבית. תכירו את אינוקר, הדור החדש לטיפול בכאבים. אינוקר משלב טכנולוגיית RF רפואית עם ניסוי לחימום יעיל והחדרה עמוקה ויעילה של גלי הרדיו. השילוב הייחודי בין החום העמוק והעיסוי משדרג את השפעת הטיפול ומאיץ את תהליך הריפוי הטבעי של הגוף. לאינוקר 3 עוצמות טיפול, מה שמאפשר התאמה אישית לפי התחושה באזור הטיפול, והוא מאושר על ידי ה-FDA. חוששים מנושא הטיפול? תקבלו הדרכה אישית ממומחי אינוקר ללא תשלום. נסו את אינוקר למשך 60 ימים בתנאים מיוחדים. לא תהיו מרוצים? תקבלו החזר כספי כפוף לתקנון. חייגו כוכבית 6233. מי שמתקשר עכשיו מקבל 20% הנחה מהמחיר באתר. כן, 20% הנחה. אפשר להקל את כאבי הגב או הברכיים. חייגו כוכבית 6233. מחכים לכם. אינוקר, הדור החדש לטיפול בכאבים. לפעמים חגים הם רק תירוץ לרהיט חדש. ספרי להם. שולחן אוכל נפתח ו6 כיסאות מוצבים רק ב-7,490 שקלים. שומרת הזורף, סיפור אהבה ישראלי. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב-8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. אז למה לפחד מרופא שיניים? דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. טיפול רפואי מקצועי בסטנדרט גבוה. צוות מסור ומיומן, ציוד חדשני ומתקדם. דוקטור אברבוך, חייגו 03-6555-999. לא עולה.
שוב הגיעו הצאת האלה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמסטיק שלי. תשמעי לי גם חתיכה? הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. מי זה הבייבי שכבש את הרשת? אתה. סנו מקסימה מציגה, הניחוח שכבש את הרשת. עכשיו גם בג'ל כביסה ומרכך בייבי בבקבוק אחד. מנקה ביעילות ומבשם בעוצמה לאורך זמן. היפואלרגני, נבדק דרמטולוגית ומתאים לתינוקות ולבעלי עור רגיש. אין על מקסימה בייבי. מה הבעיה? קחו סנו. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר. ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה. עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר, אירופלקס. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו אלפי ישראלים כבר הפסיקו לפחד מרופא שיניים. ומה איתכם? כן, אתה. ואת. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999. חגי תשרי הם חגיגה של מסורת, של משפחה, של שמחה גדולה ושל הטבות מיוחדות. כמו תנור בנוי בוש, רק ב-1,299 שקלים. עולם הקולנוע והחשמל. וואי, תמיד בפלאפון כדאי, אבל הפעם זה כבר יותר מדי. עכשיו בפלאפון, סדרת המתקפלים החדשה של סמסונג החל מ-1,999 שקלים בעסקת טריידין משתלמת, וגם הטבות והנחות שוות לרוכשים. וואי. לפרטים חייגו או ייכנסו לאתר. פלאפון, לפני כולם. איזה חתיך הוא וזורם. הכל אצלו בשפע ושומר שבת. נועם 3 ננו, בר מים מעוצב, חכם ושומר שבת. חייגו עכשיו כוכבית 8310. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי רק ב-8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. עמינח, להתעורר לאנרגיות חדשות. מבצע קיץ בעמינח, מיטה מתנה ברכישת מזרן שבמבצע. עמינח, להתעורר לאנרגיות חדשות. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר. ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה. עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר, אירופלקס. בריאות פלוס, שירותים רפואיים, משווק על ידי סוכני ביטוח, כוכבית 2923. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו לא צריך לפחד מרופא שיניים. אתם כבר יודעים, הציוד הכי מתקדם בעולם, הצוות המקצועי ביותר, וכל טיפולי השיניים הכי מתקדמים שיש, במקום אחד, בביקור אחד, בכולה, תור אחד. אין דברים כאלה. נכון, אין דברים כאלה. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999. עסק באמזון על שמך. אנחנו מנהלים, אתה הבעלים. פרופיטזון. להיות בעל עסק מבלי לנהל עסק. חפשו אותנו בגוגל. רואה פיל בחלומו? פלאות נעשו לו. אבל אם אתם כבר לא חולמים, אולי זה פשוט כי אתם כבר לא ישנים טוב. ואם אתם לא ישנים טוב, אולי המשכנתה לא נותנת לכם מנוחה. אצל אור משכנתאות אנחנו לא יודעים לפרש חלומות, אבל אנחנו יודעים להפוך את הפיל לפלא. אור משכנתאות נבחרת לתכנון פיננסי, כוכבית 5589. אנחנו לא קוסמים, פשוט מנוסים. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי רק ב-8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. נקניקיה, בלחמניה, אז שילמתי רק 50.
ממש ביאלו, נקניקיית טירת צבי ב5 שקלים. אז לקחתי עוד נקניקיה. בית של מקצועיות סנסיקה. רציתי לשתף בחוויה הטובה מאוד שלי עם סנסיקה. רכשנו את המכשיר לפני כמה חודשים, אני חייבת לומר שכבר אחרי 3 טיפולים התחלנו לראות תוצאות. גם אני וגם בעלים משתמשים בו, ובכל אזור שטיפלנו בו כבר יש גילוי והשיער צומח הרבה פחות מבעבר. מה שהכי אהבתי הוא שהמכשיר ממש נוח ולא מסובך, ואפשר לעשות את הטיפול בבית בלי להיות תלויים בתורים ובמכון. חוויה ממש טובה, ממליצה בחום על סנסיקה ועל המכשיר. וואו, תודה רבה קרין, איזה פרגון. תדעי שרק בגוגל יש לנו יותר 3,400 ביקורות. מטורף. תשמע, מי שזה עובד לו מרגיש צורך לשתף, הגיוני. אני מבין שגם את וגם בעלך משתמשים במכשיר? נכון, וזה יתרון גדול. לסנסלייט פרו אין הגבלת פולסים. כל המשפחה יכולה להשתמש בלי הגבלה. נוסף על כך, המכשיר מתאים את עצמו לגון האור של כל משתמש. המכשיר מאושר FDA ומשרד הבריאות. עד כמה זה היה חשוב לכם? חשוב מאוד. הביטחון לפני הכל ואחרי זה התוצאות, וזה ממש כיף. ממש רואים עצירה של צמיחת השיער. איך היה לך בהתחלה בתפעול המכשיר? פשוט מאוד, התקשרתי לקוסמטיקאית של סנסיקה וקיבלתי הדרכה הכי פשוט ונוח. תודה רבה. ועכשיו, גם אתם מוזמנים. חייגו כוכבית 6141. כן, 6141. מי שמתקשר עכשיו מקבל גם 40% הנחה על המחיר באתר. שולפים את הנייד ומחייגים. כוכבית 6141. 20 הראשונים שהתקשרו יקבלו גם 2 מתנות. חייגו כוכבית 6141. מחכים לכם. מה זה שווה? שווה וחצי. עד 50% הנחה על מגוון ענק של מוצרים במבצעים מנצחים עד 50% הנחה. מחסני השוק, מנצחים בכל... נו מאמו, תגידי וזהו, יש לך בן מועדף. נועם 3 ננו, בר מים מעוצב, חכם ושומר שבת. חייגו עכשיו כוכבית 8310. ברז השוקו חוזר, עם שוקו חופשי מראשון עד חמישי. טעם יוטבתה, לענות בעיניים עצומות. הקיץ הגיע, הזמן להרגיש קליל. טטי בטי, להשיג ברשתות הפארם והטבע המובילות. בריאות פלוס, שירותים רפואיים, ללא הצהרת בריאות וללא הגבלת גיל. התקשרו עכשיו. כשאני שותה מים, אני מתחבר לטבע, ליקום. משהו גדול ממני. נועם 3 ננו מביא לכם את השקט של המים אליכם למטבח. בר מים חכם עם טכנולוגיית שבת למהדרין. חייגו עכשיו כוכבית 8310. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר, ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה, עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. אז למה לפחד מרופא שיניים? דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. טיפול רפואי מקצועי בסטנדרט גבוה. צוות מסור ומיומן, ציוד חדשני ומתקדם. דוקטור אברבוך, חייגו 03-6555-999. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב-8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. עסק באמזון על שמך. אנחנו מנהלים את הבעלים. פרופיטזון. להיות בעל עסק מבלי לנהל עסק. חפשו אותנו בגוגל. נולה, שוב הגיעו הצטל החיילה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מרקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטית שלי. תשמרי לי גם חתיכה. הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. הקיץ הגיע, הזמן להרגיש קליל. טטי בטי, להשיג ברשתות הפארם והטבע המובילות. נולה, שוב הגיעו הצטל החיילה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה
זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיט שלי. תשמרי לי גם חתיכה. הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. כשיצרנו את פררו רושה, דבר אחד עמד לנגד עינינו, שלמות, כיוון שאנו יודעים כמה אנשים יקרים זה לזה. גולדן לייטס, את השנה הזאת פותחים בחופשה חלומית בזוהר הצפוני. השתתפו בפעילות ואולי תזכו. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר, ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה, עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו אלפי ישראלים כבר הפסיקו לפחד מרופא שיניים. ומה איתכם? כן, אתה. ואת. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999. נקניקיה בלחמניה, אז שילמתי רק 5. חדש ביאלו, נקניקיית טירת צבי ב5 שקלים. אז לקחתי עוד נקניקיה. בריאות פלוס, שירותים רפואיים. משווק על ידי סוכני ביטוח. כוכבית 2923. עסק באמזון על שמך. אנחנו מנהלים, אתה הבעלים. פרופיטזון. להיות בעל עסק מבלי לנהל עסק. חפשו אותנו בגוגל. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. הקיץ הגיע, הזמן להרגיש קליל. טטי בטי, להשיג ברשתות הפארם והטבע המובילות. איזה חתיך הוא, וזורם. הכל אצלו בשפע, ושומר שבת. נועם 3 ננו, בר מים מעוצב, חכם ושומר שבת. חייגו עכשיו כוכבית 8310. נולה, שוב הגיעו הצטלח האלה בדואר, והאותיות בגודל של מיקרובים. מה זה? אני מנסה לשלוח תמונה של שבת שלום. זה לא יוצא. אל תשאלי. אתמול באמבטיה כמעט עשיתי שפגאט. אני חייבת שיעשו לי באמבטיה מעקה כזה. אני כבר דואגת לזה. ניצולי השואה ובני משפחותיהם. אנחנו ברשות לזכויות ניצולי השואה פה כדי לסייע לכם במגוון פתרונות. זאת אני. היי, מה שלומך? אני בסדר, קצת שקט פה בבית. אני מבינה. אין בעיה, אני מיד מתאמת לך מתנדב שיבוא לבקר אותך. אני אכין לו את הקרמשטיט שלי. תשמרי לי גם חתיכה. הרשות לזכויות ניצולי השואה, הבית לניצולי השואה. עדי, מחכים לנו. ערב קריוקי? שום דבר לא יוציא אתכם מהקומפורט. מבצע קיץ באמריקן קומפורט. קורסה מעוצבת מתנה ברכישת סלון שבמבצע. Switch to Comfort עם אמריקן קומפורט. מי זה הבייבי שכבש את הרשת? אתה. סנו מקסימה מציגה, הניחוח שכבש את הרשת. עכשיו גם בג'ל כביסה ומרכך בייבי בבקבוק אחד. מנקה ביעילות ומבשם בעוצמה לאורך זמן. היפואלרגני, נבדק דרמטולוגית ומתאים לתינוקות ובעלי עור רגיש. אין על מקסימה בייבי. מה הבעיה? קחו סנו. אירופלקס מביאים לכם כבר 22 שנים שינה טובה יותר, ולרגל יום ההולדת אנחנו מעניקים לכם שינה עוד יותר טובה, עם 22 מוצרים נבחרים במחירים של פעם ב-22 שנה בכל הקטגוריות. עכשיו בסניפים ובאתר. אירופלקס. מה זה שווה? שווה וחצי. עד 50% הנחה על מגוון ענק של מוצרים במבצעים מנצחים עד 50% הנחה. מחסני השוק, מנצחים בכל מחיר. בית של מקצועים, סנסיקה.
שלום לכן ולכם שם בבית. אני גיא מחברת סנסיקה, ואני מחזיק ביד את הסנסילייט פרו, המכשיר המקצועי שלנו להסרת שיער בבית. המכשיר הזה הוא כוכב, לא כוכב אחד, 5 כוכבים, כי למכשיר הזה יש הכי הרבה ביקורות טובות בגוגל ופייסבוק. יותר מ3,400 ביקורות. הסנסילייט פרו עושה את הדבר הכי חשוב, עושה את העבודה ומביא תוצאות. כבר לא צריך לצאת מהבית למכון לייזר ולשלם אלפי שקלים. סנסיקה מביאה פתרון ביתי, יעיל, אלחוטי וחסכוני לכל המשפחה. המכשיר מאושר משרד הבריאות ו-FDA, פועל בטכנולוגיית IPL, כולל זיהוי אוטומטי של גון האור והתאמת העוצמה. כל מי שרוכש מקבל ליווי וייעוץ מקצועי של קוסמטיקאי, כדי להשיג תוצאות ומהר. אצלנו זה לא מבצע, זה סטנדרט. רוצים עוד? המכשיר לא מוגבל במספר הפולסים, מתאים לכל חלקי הגוף. לא צריך לעשות חשבון של זמן השימוש ומספר המשתמשים. תקשיבו טוב, סנסיקה היא היחידה בישראל שמאפשרת לנסות את המכשיר לחודשיים. לא מרוצים? מקבלים זיכוי מלא. חייגו כוכבית 6141. כן, 6141. מי שמתקשר עכשיו מקבל גם 40% הנחה מהמחיר באתר. מחייגים כוכבית 6141. 20 הראשונים שהתקשרו יקבלו גם 2 מתנות. חייגו כוכבית 6141. מחכים לכם. עכשיו באירופלקס, סלון פינתי ליביה בריפוד אור איטלקי, רק ב8,999 שקלים. מה אתם יושבים? המלאי מוגבל. אירופלקס. יש רגעים שבהם הלב של המדינה פועם חזק יותר. יום הבחירות לכנסת הוא יום כזה. למפקחי טוהר הבחירות תפקיד חשוב בשמירה על טוהר הבחירות בתהליך ההצבעה ובספירת הקולות. תפקיד מאתגר עם אחריות לאומית ושכר מתגמל. אם אתם בני 21 ומעלה, ויש בכם תחושת מחויבות להליך הדמוקרטי, הגישו מועמדות כבר היום. בתנאי שלא הייתם חברי מפלגה ולא השתתפתם בפעילות מטעם מפלגה ב3 השנים האחרונות. חפשו ברשת ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-26. שומרים על הקול שלך ושלך. לפעמים חגים הם רק תירוץ לרהיט חדש. ספרי להם. שולחן אוכל נפתח ו6 כיסאות מוצבים רק ב7,490 שקלים. שומרת הזורע, סיפור אהבה ישראלי. זוכרים אותי? זאת אני, של דוקטור אברבוך. ואצלנו לא צריך לפחד מרופא שיניים. אתם כבר יודעים, הציוד הכי מתקדם בעולם, הצוות המקצועי ביותר, וכל טיפולי השיניים הכי מתקדמים שיש, במקום אחד, בביקור אחד, בכולה, תור אחד. אין דברים כאלה. נכון, אין דברים כאלה. דוקטור אברבוך, טיפולי שיניים מתקדמים בראשון לציון. חייגו 03-6555-999.